היי, שלום, שמי רעות רסלר. אני רוצה לספר לכם שנתפס לי הגב לפני כמה ימים. אני אמא לשלוש בנות, אני גרה פה בעין הבשור, ונתפס לי הגב בצורה כל כך חמורה, כמו שנתפס לי כבר הרבה שנים, כמו שלא נתפס לי כבר הרבה שנים, עד שלא יכולתי לזוז, ובקושי יכולתי ללכת, בטח שלא להתכופף. והבן זוג שלי בעבודה עד שעות מאוחרות, והיא צריכה להסתדר לבד. כמו כן, יש לי עסק, רשת קבוצות, מלא מלא עבודה, ממש המון עבודה, קושי ימי עבודה בגלל החגים. סטרס, סטרס ועומס. ואז נתפס לי אגב באמצע יום עבודה שחיכיתי שיגיע כבר אחרי ראש השנה, ואני משותקת ולא יכולה לעשות כלום. יום שלישי השבוע היה לי מפגש סיום קורס, מנחות, הייתי צריכה לנסוע לראשון, מפגש סיום, ידיים מלאות מה שנקרא, ואגב תפוס. התחיל הכאב, הבנתי שיש פה הזדמנות עצומה עבורי לצמוח ולגדול, לפגוש את עצמי בעוצמה ולצאת מזה חדשה וחכמה הרבה יותר ממה שהייתי. הרפאתי, עשיתי דמיון מודרך, גם תרגלים כמובן, להקל על הכאב, אבל בעיקר הסכמתי לעבור תהליך ריפוי עם עצמי ולראות שאין לי תמיכה באמת, ושאני עושה הכל הכל עליי ויש הרבה עליי, וממש באופן מיידי אחרי כמה שעות יצאתי למסע חיפוש אחר עוזרת שתעזור לי פה בעבודות הבית, והגדלתי את הסמכות של העוזרת האישית שלי בעבודה, וגם לא נסעתי למפגש סיום של הקורס מנחות, והעברתי להם את הסמכות להנחות את המפגש האחרון בהדרכה שלי, ופשוט הרפאתי ונחתי יומיים, למרות שכל העולם ואשתו הרגיש כאילו כל העולם ואשתו צריכים אותי כרגע. זה היה מאוד מאתגר, אבל זה היה הכרחי. זה היה הכרחי כי זה אפשר לי להוריד הילוך ולעשות את כל מה שאני עושה בהוויה יותר רגועה, בנחת, בידיעה עמוקה יותר שאין מה לרוץ ואין מה לדאוג. הכל מגיע בזמן הנכון וברגע הנכון ובצורה מיטבית עבורי ועבור כל מי שסביבי. הידיעה הזאת בראש וההבנה הזאת ברגש והאימוץ הזה של אורח חיים כזה, שבעצם כל מפגש עם כאב, אם זה פיזי או נפשי, כל מפגש עם התנגדות, כל מפגש עם מערכת יחסים שחורקת בחיים שלי, מאפשרים לי בעצם להעצים את המפגש עם עצמי ולגדול מבפנים, להעצים את הטוב בחיים שלי, בזוגיות, בקריירה, בריאות, ביחסים שלי עם ההורים שלי, עם הילדות שלי. זה בעצם חוכמה שכזאת שקיבלתי בזכות תהליכים שעברתי בלימודים שלי בפסיכודרמה ובגדולה. גדולה זה העסק שלי שקיים כבר 6 שנים, ובשנה האחרונה שינה את הקונספט שלו, והיום אני מקימה ביחד עם עוד 11 מנחות, 11 שבטים קטנים בכל הארץ, שבטים של נשים שמתכנסים, מתכנסות יחד אחת לחודש, קודם כל למרחב של הכלה, של שיתוף והקשבה, שבו יש מקום לכל אחת מאיתנו להביא את כל כולה ואת כל הקולות שבה, וגם לעבור תרגיל של מודעות שמאפשר לנו בעצם לפגוש את עצמנו בעוצמה ולעבור תהליכי ריפוי, בתקווה שיחסכו ממנו אלו משברים וכאבים בזכות התהליך הזה, אבל בעיקר כדי להעצים את יכולת הריפוי העצמית שלנו. אז אני מזמינה אתכן, אתכן שצופות בי ומתחברות למה שאני משתפת ואומרת, ומוכנות לעבור תהליך כזה, תהליך משנה חיים השנה, להגיע למפגש היכרות ביום שני הקרוב ב-8 בתלמי אליהו, לחוות, להתנסות, להרגיש אם מתאים לכם להצטרף אלינו, אליי ואלינו, לתהליך הזה במשך כל השנה. את מוזמנות להירשם, כמובן שאני לא אמכור לכם שום דבר ואין התחייבות, פשוט בואו, תחוו בלב פתוח, מתאים תצטרפו, לא מתאים לא תצטרפו, 054-2267-220, שילחו לי הודעה עם שמכן המלא, וניפגש ב-8 בתלמי אליהו ביום שני הקרוב, השני לעשירי. שיהיה גמר חתימה טובה ושנה מבורכת. להתראות.